היי, שלום לכולם, כאן עמית אופיר, אני הבעלים של חברת מינוף עסקי, ובהדרכה הזו אנחנו נראה איך אורן בן דוד הגדיל את ההכנסה שלו מ-10,000 שקל בחודש ל-120,000 שקל בחודש. ככה נראה הליווי שלנו, הליווי העסקי שלנו, שבו אנחנו ממש ממש לא מפחדים להפשיט את השרבולים בשביל לעזור ללקוח שלנו לפרוץ את הגבולות של עצמו. בואו תראו איך עשינו את זה בזמן יחסית קצר. אז מה אנחנו הולכים לדבר כאן? אנחנו הולכים לדבר על שלושה דברים, כשהראשון הוא איך ליווינו את אורן להכניס למעלה מ-100,000 שקל בחודש, תוך חודשיים של ליווי, על איך לימדנו אותו שיטה שעוזרת לו להגדיל את ההכנסות של הלקוחות שלו, כלומר לא רק איך הוא עצמו גדל, אלא גם איך השיטה הזאת עוזרת לו להגדיל את ההכנסות של הלקוחות שלו, ואיך עזרנו לו להפסיק להיות תלוי במקור פרנסה אחד ומצומצם בעיר שבה הוא עבד, להגיע לעסק שעובד בכל הארץ ונהנה ממגוון מקורות הכנסה, שזה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב, בעיקר בעידן שלנו, שאם חס וחלילה המקור פרנסה העיקרי שלנו מפסיק לפעול בצורה עקבית ויציבה, שלא ניפגע מזה. אז תכירו, הנה אורן בן דוד, בן 48 מירושלים, העסק שלו הוא עסק של ליווי עסקי כבר למעלה מ-7 שנים, כשבעצם ההכנסה הממוצעת שהייתה לו הייתה בסדר גודל של 10,000 שקל לחודש, אתם גם תכף תבינו למה, והוא עבד רק באזור ירושלים והסביבה. לפני הליווי שלנו, אורן הסתמך בעיקר על פה לאוזן כדי להביא לקוחות, ותמחר את השירות שלו יחסית נמוך ובצורה שהיא בעייתית, ריטיינר, והערך בעצם הרבה יותר גבוה יחסית למה שהוא גבה, ובמשך הרבה שנים הוא עבד בריטיינר של אלפי שקלים בודדים. הרווח של יועצים עסקיים הוא משולש בליווי עסקי שלנו, בחברת מינוף עסקי, כיוון שהם גם מגדילים את ההכנסות בעסק שלהם, הם גם מגדילים את ההכנסות ללקוחות שלהם, והם גם יכולים ליהנות ממסלול הזכיינות שלנו, כשהם לומדים להשתמש בשיטת העבודה שלנו. אז הדבר הראשון שעשינו היה להגדיר לאורן את מוצר הפרימיום שלו. מוצר פרימיום, בהגדרה שלו זה מוצר מאוד מאוד גדול, מוצר סופר פרימיום זה מוצר של עשרות אלפי שקלים, מוצר שמייצר תוצאה מאוד מאוד גדולה ללקוח. מוצר שאפשר לתמחר אותו בעשרות אלפי שקלים, ואפשר למכור אותו גם בקלות יחסית, שאנחנו רוצים לעבוד למעשה על, גם על רווחיות גבוהה, גם על לקוחות ותהליכים שקל לנו וכיף לנו לעסוק בהם, וכשיש לכם את המשולש הזה, גם רווחי, גם כיף וגם קל, אתם נמצאים במקום הנכון. אז בשבוע הראשון בנינו את השירות והתמודדנו במהלכו עם הרבה מאוד אתגרים, בעיקר מנטליים, חסמים, אמונות מגבילות, הרגלים וכל מיני דברים שכולנו יש לנו, כולנו רגילים לעבוד בדרך מסוימת, וברגע שמישהו משנה לנו את ההרגלים האלו, אנחנו מתחילים להרגיש פחות בנוחות. כחלק מזה שאנחנו עושים כל מה שצריך כדי להצליח בחברת מינוף עסקי, דאגנו לשווק את העסק שלו וגם סייענו לו לסגור תהליכי ליווי חדשים, כך שבתוך חודשיים הוא כבר הכפיל את ההכנסות שלו פי 12. תקשיבו טוב למספר, פי 12 ממה שהוא עשה, 120,000 בחודש במקום 10,000 בחודש. תוך כדי הליווי שלי, שליוויתי את אורן, אורן למד להשתמש בשיטת הליווי שלי, ממש שיטה מאוד מאוד סדורה, ומהר מאוד הוא התחיל ללוות לקוחות רבים. וכעת הוא מרגיש הרבה הרבה יותר בטוח ביכולת שלו גם לעזור ללקוחות שלו, יחסית למה שהיה לפני. אורן התחיל לעבוד עם לקוחות מכל הארץ בצורה שיטתית, ולא רק עם לקוחות מירושלים, כיוון שאנחנו בחברת מינוף עסקי עוזרים לאנשים לעבוד עם לקוחות בכל העולם, ולא מתמקדים רק בעיר שבה אתם גרים. אנחנו מלמדים איך לבנות עסק שהוא עסק גלובלי, ולא עסק שהוא מבוסס רק על המקום שבו אתם גרים. וככה אחרי חודשיים בליווי אורן הגיע להכנסות של 120,000 שקל בחודש, יש לו הרבה יותר זמן פנוי, ויש לו שיטה ברורה להגיע ללקוחות חדשים. וזה מה שהוא אמר לנו במילים שלו, יש שיטה ברורה איך מכניסים את הלקוח, עכשיו הרבה יותר ברור לי איך להגיע ללקוחות ולהכניס יותר כסף מאשר מה שעשיתי לפני כן בדרכים שהכרתי. עכשיו, אם אתם נמצאים פה מסיבה מסוימת וניסיתם באמת כל מיני דברים וזה לא עבד לכם, יש לכם עסק בתחום הייעוץ או תחום האימון או תחום הטיפול, או שאתם נותני שירות מכל מיני סוגים,
ואתם עדיין לא מגיעים לפוטנציאל המלא שלכם לדעתכם, כשתתחילו לעבוד על העסק במקום לעבוד בעסק, אתם תוכלו להגיע לתוצאות יוצאות דופן. וזה בדיוק מה שאנחנו עושים בליווי העסקי הצמוד שלנו בחברת מינוף עסקי. מינוף עסקי, הקמתי אותה בשנת 2014, המיקוד שלנו זה להפוך אנשי מקצוע מעולים, אנשים שהם one man show או one woman show, לבעלי עסקים גדולים שמכניסים למעלה ממיליון שקל בשנה, ובתהליך הזה אנחנו נראה לכם יד ביד איך לבנות את העסק ככה שיפעל כמו מכונה משומנת ויהיה רווחי ויציב. בתהליך הזה אנחנו ביחד איתכם יום יום, ובכל יום אנחנו נבנה עוד ועוד מהמכונה הזאת שאותה אנחנו יודעים, שאותה אנחנו יודעים לבנות, עד שנצליח להגיע ליעד שנציב לנו בתחילת הדרך, ולעסק גדול ורווחי עבורכם. חשוב לדעת שהדרך הזאת היא ממש ממש לא מתאימה לכל אחד, אנחנו עובדים עם מעט מאוד אנשים, בסופו של דבר השירות הוא מאוד מאוד אינטנסיבי וקשוח, ואנחנו לא מחפשים לעבוד עם כולם, אנחנו מחפשים לעבוד עם האנשים המתאימים והנכונים. צריך להבין שכדי להגיע לסכומים האלה של 100,000 שקל, 200,000 שקל בחודש, צריך לעבוד מאוד מאוד קשה ובאופן רציף, ולכן אנחנו עושים סינון מאוד קפדני. אבל אם אתם תעמדו בסינון הזה, ואם אתם באמת רוצים להגיע ליעדים האלו, אז אנחנו יכולים לעשות את זה ממש יד ביד, ויחד נגיע לעסק שעובד כמו מכונה, שיש לכם שליטה עליו, שאתם תהנו מנכסים מניבים שניצור במהלך הדרך הזו. יש לנו לקוחות שתוך חודש, חודשיים, שלושה, התחילו לקנות נכסים, ממש נכסים של נדל"ן, מההכנסות והרווחים שלהם, וברגע שיהיו לכם נכסים מניבים, וההכנסה שלכם הפסיבית תתחיל לגדול, אתם כבר נמצאים במסלול המהיר ליצירת חופש כלכלי, ולשם אנחנו מכוונים. אז אם אתם רוצים להבין איך העסק שלכם ייראה, אחרי שתכניסו את שיטת סופר פרימיום לסל המוצרים שלכם, תירשמו למטה ואנחנו ניצור איתכם קשר ממש ממש בהקדם, לבדוק האם באמת יש לכם את מה שנדרש כדי לבנות עסק מאוד גדול, עסק שהוא מבוסס על איש מקצוע ממש ממש טוב בתחום שלו. אם אתם רואים את עצמכם פחות ממספר אחד, אז חבל על הזמן, אבל אם אתם כרגע פחות ממספר אחד בתחום שלכם, אבל אתם רוצים להפוך להיות מספר אחד, אז זה גם כן נקודת פתיחה טובה, ולכן אם אתם נמצאים במקום הזה, ואתם חושבים שמגיע לכם להרוויח יותר, תמלאו את הפרטים ואנחנו ניצור איתכם קשר בשמחה. שיהיה לכם המון בהצלחה, ואנחנו נתראה בקרוב.